על יד אחד היה אפשר לספור אותם. עבר דור, רק להזכיר סיפור ששמעתי פעם, יש רק להמחיש את הסיפור. אני מספר את זה בכל מקום, כי זה דבר שנותן המון כוח, המון כוח, המון עוצמה. כשאבא עליו השלום היה בחור ישיבה, אמר לי הרב רוזנטל, היה אב בדין בחיפה, אמר לי מספר בחורי הישיבה בארץ ישראל היה פחות מ-100. פחות מ-100 בחורי ישיבה היו בארץ ישראל. עבר דור, דור אחד, בשנת תפשני כפזיים, היו בארץ ישראל כבר כמה עשורות ישיבות. בעולם הדתי, הדתי-לאומי, הציוני, היו בסך הכל 10 ישיבות, שזה המון, המון. אני זוכר, במרכז, במחזור שלי, למדו 30 בחורים. וזה מה שהיה. היום, מספר התושבים במדינה קפץ פי 3, ומספר הישיבות קפץ פי 30. מספר התלמידים הם קפץ פי 60. היום יש 150 אלף בחורי ישיבה בכל הארץ, שזה... זה פי 2 ברוחך אליי. זה מה שקורה בעם ישראל. בעם ישראל... עם ישראל חי וצומח, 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 וגודל, והישיבות גדולות. נכון, יש קשיים, יש פה, יש ויכוחים, יש פה, יש פינויים, יש... אבל זה צומח, צומח. לפני 50 שנה ביהודה ושומרון לא היה יהודי אחד. היום, מה שנקרא מעבר לקו הירוק, יש 820 אלף יהודים, וכל הזמן צומח. זה צומח. כוח הצמיחה בעם ישראל הוא גדל. אנחנו לא רואים את זה, אנחנו רואים, חושבים, אל, הכתוב, יש פסוק, אומר, אל תאמר, ימים שהיו טובים מאלה, כי לא מחוכמה שאלת זאת. אל תגיד שמה שהיה פעם היה יותר טוב. נטיית הלב לומר, רפינים כמלאכים, אנחנו כזה. זה נכון לומר את זה, מצד המקום של הענווה, אבל מצד המקום של ההתקדמות, אל תאמר, לא מחוכמה שאלת זאת. הימים עכשיו צריך להיות פי 2 ברוכך אליי. זה הדרישה שדורשים מאיתנו. חכם ישועה היה עד היום בגוף, ומהיום הוא באור. ומהיום הוא מכפיל את הכוח, הוא מכפיל את העוצמה, הוא מכפיל את האור, הוא מכפיל את ההשפעה, הוא מכפיל את הקדושה, הוא מכפיל את הטהרה. המשימות שחכם ישועה לקח, צריך להעצים אותם, לא לרדת מהם. להעצים, להגדיל, שיהיו עוד אלפי חכם ישועה בעולם. זה העניין, זה המטרה, זה היעד של, של האישה, של הילדים, של הנכדים, של הנכדות, של כולנו. כי עם ישראל צריך את זה, עם ישראל זקוק לזה. עם ישראל היום, מה הוא צריך? ברוך השם, הכלכלה בשמיים, והחקלאות בשמיים, והצבא, יש לו הכל. מה חסר? רוח. רוח, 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 רוח. רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת השם. זה מה שצריך. זה הדרך, זה מה שצריך. אין פה שום דבר אחר. וצריך לדעת את זה ש... כתוב, שנכנס אדר מרבים בשמחה. מה זה שמחה? אמר לי פעם מישהו, זה לא משחק מילים, זה עמוק מאוד. כן? מי שמתבונן, שמחה וצמיחה... הרב יכול להגביר קצת? בטח. אני לא כל כך שומעים. שמחה וצמיחה זה דבר אחד. מתי... מתחילה הצמיחה הגדולה של העצים והצמחים באדר. אחרי שנה שלמה של גשם, מתחיל כבר הצמיחה. מתחילה הצמיחה, מתחילה השמחה. אז רננו עצי היער.
אנחנו צריכים לצמוח. עם ישראל צומח, עם ישראל חי, מה זה מתבטא? בצמיחה. עם ישראל כל הזמן צומח. הצמיחה היא בכמות, אבל הצמיחה היא בעיקר באיכות. הצמיחה הכלכלית של ישראל כבר קיימת, עובדה קיימת, ישראל צומחת, מטפסת, כובשת את העולם. אבל כל זה הכנה למה? כל זה הכנה לצמיחה הרוחנית שעם ישראל צריך להיות כמו בימי מרדכי ואסתר. במציאות, להיות במציאות שבו עם ישראל מאיר לכולם. איש מרדכי הולך וגדול, שמעו הולך בכל המדינות. לא גדול, אלא הולך וגדול. מה זאת אומרת הולך וגדול? הוא כל הזמן בצמיחה. זאת אומרת, ליהודים הייתה אורה, האורה הייתה הולכת וגדלה. שמחה הולכת וגדלה. זה היה תהליך של צמיחה, שכשהוא צמח כל הזמן, אז מה קרה בסוף? בהתחלה תולים רק את המן, אחר כך מקים את העמלקים, 75 אלף, אחר כך בונים את הבית השני. יש פה תהליך צמיחה, שזה חוכמה גדולה לראות את התהליך צמיחה. למה? כשהקימו את הבית השני, בתחילתו, אז לא הייתה שמחה. היה בכי. היה צער. למה צער? בצדק צער. מה תשמח? זוכרים את הבית הראשון, יפה. הבית השני, לא יפה. הכל רק טיח ובטון ואבנים. אין פה את הכבוד. רק 42 אלף איש באו. ועבדים למלך פרס, ואין את ה... איפה ימי דוד ושלמה? בחו. בחו, נעצר. העצבות גמרה אותם. מה היה צריך שם? היה צריך שם אחד כמו רבי עקיבא. אחד רבי עקיבא שצוחק. למה צוחק? הוא אומר, אני כבר רואה את הילדים פה משחקים ברחובותיה של ירושלים. לראות את הצמיחה הגדולה, לראות בשואלים את, את הילדים משחקים ברחובותיה. לראות את המאמין בחי העלומים וזורע. אתה צומח, אתה זורע פה, זה יצמח, זה יגדל, זה יפרח, זה יביא פירות, זה יביא אור, זה יביא שמחה. זה מה שלא היה בתחילת הבית השני, זה היה בימי מרדכי ואסתר. בימי מרדכי ואסתר, לא, הם עדיין לא, עוד לא היה בית שני. עדיין אחשוורוש אומר לה, עד חצי המלכות. מה זה אומרת? מה זה עד חצי המלכות? אני המלכה, למה עד חצי המלכות? רשי אומר, אמר לה, אל תבקשי לי בית מקדש. נו, אז מה, לא היה בית מקדש, אז אנחנו כעת נתייאש? אומרת לה, בסדר, לא, תבוא למשתה. בא למשתה, לא עוד לא קרה כלום. ואומרת לו, תבוא מחר. למה מחר? כי זה בצמיחה, היא רוצה לראות שזה צומח. איך זה צומח? זה צומח בזה שבלילה אחשוורוש אומר להמן, קח את מרדכי היהודי, לך ברחוב העיר, תגיד ככה יעשה לאיש, אשר המלך חפץ בעיקרו. נכון? ברגע שהיא, ברגע שהיא רואה, אסתר רואה, שיש פה תהליך צמיחה, זה לא דבר שנשאר כפור, על שמריו, אלא זה יש שינוי מרגע לרגע, כן? זה יש שינוי. הכל צומח, הכל פה מלא חיים, הכל פה מלא ברכה. זה תהליך צמיחה. זה בסדר גמור. ישנה התפתחות, יש כל הזמן משתנה. משתנה, איש צר ואויב המן הרע הזה, תלו עליו. אחר כך, מבטלים את הגזרה. אחר כך, ליהודים הייתה רב השמחה. אחר כך, האיש מרדכי הולך וגדל. אנחנו הולך וגדל. חכם ישועה הולך וגדל.
משפחת בן שושן הולך וגדל. ירושלים הולך וגדל. בית מקדש הולך וגדל. מי אמר שבית מקדש הולך וגדל? אתם יודעים שזה ככה הלכה. מי שזוכר את המבנה של המשכן, מבנה המשכן, היה קודש, קודש הקודשים. אבל לא היה שם עזרת נשים. לא היה, במשכן. במקדש שבונה שלמה, זה כבר בית יותר גדול. במקום מנורה אחת, יש עוד 10 מנורות. במקום שולחן אחד, יש עוד 10 שולחנות. הבית יותר גבוה, יותר גבוה ממשכן שילה. יש גם עזרת נשים. בית שני, כתוב, גדול יהיה הבית הזה אחרון מן הראשון. אז הוא הרבה יותר גדול מבית ראשון. זה גודל. ובית שלישי יותר גדול מבית שני. הוא גודל. אומר הרמב"ם בהלכות המקדש, שבית שני זה משהו ממוצע בין הבית הראשון לבין הבית השלישי. כשבנו את הבית השני, לקחו קצת מהנבואה של יחזקאל לבית השלישי, קצת ממה שהבית הראשון, משהו באמצע. כי זה תהליך צמיחה. הקדושה בעולם צומחת. מקדש צומח. אני שמעתי פעם מאבא עליו השלום, מאוד אהב את חכם ישוע. שמעתי ממנו פעם, אומר, בית מקדש, אנשים מדמיינים אותו, כמו בתמונות. הם לא יודעים שבית מקדש הוא היה תמיד צומח. צומח? כך כתוב. כתוב שהעצים שהיה בבית המקדש, זה לא כמו, תגיד, השולחן הזה, איך שיצרו אותו, ככה נשאר, לא צמח. הייתו לקח את השולחן הזה, שם אותו בבית המקדש, מה היה קורה לו? כמו המטה של אהרון. היה מתחיל להוציא עלים, פרחים, צומח. צומח. כל דבר היה צומח. למה? כי בית מקדש כולו מלא חיים, מלא צמיחה, מלא גדילה. כל הזמן. הגמרא אומרת, היה שם גפן מזהב במקדש. זהב, זהב בטח לא צומח. זהב, זה לא דמל, תגיד, המטה של אהרון. היה פעם שקד. היה עץ, התעורר לו העץ הצמיחה מחדש. פעם צמח, המשיך. הגמרא אומרת שאפילו גפן מזהב הייתה צומחת, והייתה מוציאה פירות ופרחים, מזה הייתה פרנסת הכהנים. זאת אומרת, כוח הצמיחה שם היה כזה גדול. וזה מה שקורה לנו, לעם ישראל היום. עם ישראל הוא בתהליך צמיחה. אלא מאי? צמיחה זה צריך התבוננות. למה? כל אחד יודע, כשאתה מסתכל על עץ, אתה יכול לראות שהוא צומח? אין סיכוי. אף אחד לא יכול לראות את העץ שהוא צומח. מתי אתה רואה שהוא צומח? זה דודה, דודה שהייתה לו לפני כמה שנים, ונסעה לחוץ לארץ וחזרה, ואומרת, הילדים גדלו. האמא לא ראתה שהם גדלו. האמא היא רואה אותם כל יום, היא לא רואה שהם גדלים. רק הדודה שבאה פעם בכמה שנים, רואה שהילדים גדלים. ככה זה החיים, נכון? כל אחד יודע. אנחנו שנמצאים בפנים ורואים יום-יום מה שקורה לעם ישראל, לא רואים את הגידול. לא רואים את הצמיחה. כי אנחנו כמו האמא. היא כל יום, לא שמים לב. מי שבא ממחוץ, אז יאמרו בגויים, הגדיל השם לעשות עם אלה. הגדיל, הגויים פתאום רואים, מרחוק רואים, וואו, איזה צמיחה. הגדיל השם לעשות עמנו. השם מגדיל לעשות עמנו. השם מגדיל לעשות עמנו. וזה מה שכתוב, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישוע. כשאנחנו רואים שאדם נפטר, אז אנחנו מצטערים, נכון? אומר לך, אמר לך, החכמים אומרים לך, מלך ממית, הוא מחיה, הוא מצמיח ישועה. למה? כי כשאדם הולך לבית עולמו, שמים אותו באדמה, והוא צומח משם. כך כתוב הפסוק, ויציצו מאיר כעשב הארץ.
אחרי שנמצאים בבית עלמין, כך צריך לומר את הפסוק הזה. מה הקמה אומרים? אתה חושב שזה נגמר? זה עכשיו מתחיל לצמוח. אתה לא רואה? כי אתה מסתכל בחוץ, אתה מסתכל, אתה לא רואה, אבל זה עכשיו צומח, יציצו כעיר מעשב הארץ. זה מתחיל לצמוח עכשיו, הכל מתחיל לצמוח. זה צמיחה גדולה, צמיחה רוחנית. וזה האמת, זה האמת, זה לא דרשה. מי שמתבונן זה האמת, זה כך קורה. זה הדבר הפלא שגודל, אנחנו לפעמים לא רואים, אבל אנחנו, מי שמתבונן היום בדור שלנו, שאנחנו חיים בתוכו, יכול לראות בחוש, בעין, את כל נשמות הצדיקים מדורות עברו, איך הם צומחים בתוכנו. איך ילדים נולדים עם נשמות גדולות. איך תלמידי חכמים צומחים עם נשמות גדולות. אתה אומר, מי ילד לי את אלה? מאיפה הגיעו אלה? מה זה מאיפה הגיעו אלה? מה חשבת שבעל שם טוב נעלם? שהארי נעלם? שרבי יוסף קארו נעלם? מה חשבת? שמשה רבנו נעלם? שיהושע בנו נעלם? שדוד המלך נעלם? מה פתאום? מה זה השטויות האלה? הגמרא הזוהר אומר, גמרא, משה קיים בכל דור ודור. הוא לא נעלם, הוא כל הזמן צומח. דוד המלך לא נעלם. רשב"י לא נעלם. מי נעלם? הארי. כתוב שכשהארי נפטר, אנשים אמרו, מה יהיה? מה קרה לכם? דבר לכם שאני נעלם, אני חוזר. הארי לא נעלם. מי נעלם? מה פתאום? כל הצדיקים האלה, אנחנו רואים אותם צומחים בתוך הילדים, צומחים בתוך הישיבות, צומחים בתוך בתי מדרש, צומחים בתוך האולפנות, צומחים. מי ילד את אלה? אלה, כל הדורות, כל הדורות, כוח כל הדורות, נמצא בתוכנו, ברוך השם. ברוך השם, הכוח הזה נמצא בתוכנו, והכוח הזה צומח בתוכנו ומצמיח אותנו, ורק אנחנו צריכים להיות קשובים לכוחות האלה שחיכו אלפי שנים, ועכשיו הם צומחים בתוכנו. אז זו אומרים, אנא בכוח גדולת ימיניך תתיר צרורה. מה פירוש? מה זה תתיר צרורה? יש לפעמים דבר צרור, סגור, אגוז. הוא סגור וצרור. הוא נמצא, קח אותו, שים אותו באדמה, והאגוז הזה ייפתח, יוציא שורש, יצמח, יוציא פרי, יוציא עץ. זה נקרא תתיר צרורה. הדברים הצרורים, האגוז שהיה סגור, השקד שהיה צרור, התמר, כל פרי שהיה סגור, נפתח. איך נפתח? בכוח גדולת ימיניך. בכוח גדולת ימינו של הקדוש ברוך הוא, שהוא משפיע חסד ורחמים, כל הדברים הסגורים נפתחים. נפתחים ומתחילים את תהליך הצמיחה שלהם. לכן אנחנו אומרים את הפסוק הזה, שהוא פסוק שמתאר את התהליך של יציאת מצרים של עם ישראל. כתוב שבפסוק הזה יש, בתפילה הזאת של רבי יוחנן בן הקנה, יש מספר מילים כמו מספר המסעות שעם ישראל עבר ממצרים עד ארץ ישראל. כן? למה זה קשור? כי זה בדיוק העניין, כשאנחנו יצאנו ממצרים, עוד עם ישראל לא נגאל, נכון יצא ממצרים, אבל יש לו 40 שנה עד שהוא מגיע לארץ ישראל. למה 40 שנה? חכמינו אמרו, תהליך יצירת הבלד זה 40 יום, כנגד 40 יום, זה 40 שנה של צמיחה, של צמיחה, שהם צומחים, לאט לאט הם משתחררים מה... צרורה של מצרים, מהמצרים של מצרים. אז נכון, יצאו ממצרים, לקח להם 10 מכות, אבל באמת, עוד היה צריך להיפתח, להוריד את כל הקליפות של המצרים,
כל הממתת, היה צריך להוריד אותם, עוד קליפה ועוד קליפה ועוד קליפה, להוריד אותה, עד אחרי 40 שנה, התהפך שם הכל, ויצא מתוכם עוז וגבורה, יצא מתוכם אומץ, יצא מתוכם אברהם אבינו, יצא מתוכם יצחק, רבקה, רחל, לאה, שרה, כל הכוחות צמחו בתוכם. צמחו בתוכם. אז הפסוק אומר, אשר נשבע השם לאבותיכם, לתת, למה כתוב? לתת להם. לא כתוב לתת לכם. למה לתת להם? לתת לכם. כי האבות נמצאים בתוככם. אשר נשבע השם לאבותיכם לתת להם. ברוך אתה השם, מגן אברהם. מה מגן אברהם? אברהם מגן אותנו, מגן בני אברהם. לא, מגן אברהם, כי הכוח של אברהם נמצא פה. יש גם פסוק אומר שכשבני ישראל מגיעים לאדום, אז הם אומרים לאדום, ויראו המצרים לנו ולאבותינו. אז רש"י שואל, מה זה לנו ולאבותינו? יראו לנו, מה יראו לאבותינו? איך יראו לאבותינו? אז אומר רש"י, כשמציקים לבנים, גם ההורים סובלים. כשהמצרים יראו לנו, אברהם קשה לו. וכשאנחנו נגאלים, אברהם שמח. כשאנחנו שמחים, האבות שמחים. כשאנחנו שמחים, האבות, יש להם את העונג הכי גדול בשמיים. כשאנחנו ממשיכים את הדרך, אנחנו יודעים שחכם ישועה שמח, כי הוא עכשיו צומח בתוכנו. כשאנחנו ממשיכים את הדרך, כל האבות, אבא עליו השלום, הרב סלמן, הרב בן ישחי, רבי יוסף חיים, כל הצדיקים, רבי עזרא עתיה, כל הצדיקים, כולם שמחים, כולם שמחים. הנה, ברוך השם, זורעים בדמעה, ברינה יקצור. ממש כעת שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן ביתו, ועלהו לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח. אז כל הסיפור של הבית השני, זה היה העניין הזה. כל הבית השני, העניין שלו היה להבין שיש פה תהליך צמיחה. לכן, אומר להם הנביא, הבית הזה כעין בעיניכם, גדול יהיה הבית הזה אחרון מן הראשון, ובאו חמדת כל הגויים. במקום הזה אתן שלום, אמר השם צבאות. אז אומר שם רש"י, דבר פלא פלאים. אומר רש"י, שהכבוד שהיה וקידוש השם שהיה בימי הבית השני, היה יותר ממה שהיה בימי דוד ושלמה. וזה חידוש. אם לא היה כתוב ברש"י, לא היינו מאמינים. אבל רש"י כותב, וזה למעשה פסוק מפורש, גדול יהיה הבית הזה אחרון מן הראשון. במה? ובאו חמדת כל הגויים. אז אומר רש"י, זה מה שהיה בבית שני. אתה חושב שבימי שלמה המלך, כולם באו, אמרו, וואו, שלמה, איזה יופי, איזה כבוד, איזה חוכמה, איזה פיקחות, איזה יופי הבית הראשון. נכון? בבית שני היה יותר. זה לא רק שיהיה יותר במספר שנים, זה מ-410 וזה 420. זה לא רק שיהיה יותר גבוה, שזה 100 אמה והוא פחות. לא. זה גם התבטא בעובדה שהעולם אומר, וואו, איזה יופי. הרבה יותר ממה שהיה בימי דוד ושלמה. הרבה יותר. הרבה יותר. העולם התהפך. אנחנו יודעים שהעולם בדור הזה של בית שני, עם כל המורכבות שהיה שם, התחיל להבין שהאלילות הבל.
זה קורה בדור הזה, של בית שני. בית שני, אנחנו מסתכלים ומתבוננים על מה שקרה שם, מה שקרה, כל הוויכוחים שהיה בתוכנו, זה... אבל צריך לזכור שהבית שני התבטלה קליפה של עבודה זרה מן העולם. נכון שעוד נשארה עבודה זרה, אבל בשורש למעלה, זהו, ביטלו אותה. לאט לאט, במשך אלפי שנים, אנחנו רואים איך זה משתנה בפועל. אפילו קליפה של עריות, אנחנו חושבים שעוד בדורנו צריך לתקן גדול, וזה נכון, אבל ביחס למה שהיה בעולם, העולם עבר שיפור רציני. אנשים לא יודעים מה היה. הגמרא קצת מגלה לנו מה היה. איזה גזירות מתועבות היה ליוונים. גמרנו. העולם כבר לא מוכן לקבל את השטויות האלה. גמרנו. העולם הולך ונטהר. העולם הולך ונתקן. את רוח הטומאה האוויר מן הארץ. הפסוק אומר. כן? והרשעה כולה כעשן תכלה. אנחנו גם רואים את זה בחוש. אני רק מספר, מי שזוכר לפני 28 שנה, עוד הייתה ממלכת רשע שנקראת רוסיה, שהייתה ממלכת רשע גדולה, שהיא הייתה כולה כפירה ורדיפת יהודים וסגירת בתי כנסת, והשם ירחם כמה יהודים הם רדפו אותם, והיה להם אפילו פעם מחשבה להשמיד את כולם. וידוע שבשנת, כי מדברים את תשעים י' ג', זה היה שנה שבה בפורים סטלין תכנן להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים, ברוסיה. היו שם כמעט 3 מיליון יהודים. אני חשבתי פעם, זה אגדה. לפני כמה שנים הייתי ברוסיה, אמרו לי, מה זה אגדה? יש מסמכים, ולא רק מסמכים, יש פקודות שיצאו. הכל תוכנן עד לפרטי פרטים, איך היה שם משפט הרופאים, שהם הסיתו את כל האוכלוסייה ברוסיה, לסנוע את היהודים, שהם היהודים רוצים להרעיל את כולם, והיה שם משפטי רעבה כדי... ובפורים הוא שתכנן להוציא גזרה, כל היהודים, כדי להציל אותם מהפרעות, נשלח אותם לסיביר, שם הם יהיו מוגנים. לסיביר, זה לשלוח מישהו לסיביר, זה כמו שאתה אומר, לשלוח מישהו לכבשן האש, שם הוא יהיה מוגן. סיביר, מי שהולך לשם לא חוזר חי. והם בנו להם צריפים, עד היום הצריפים נמצאים בסיביר. עד היום זה קיים. צריפים שהעובי של הקירות שלהם הוא כלום, והקור שם הקור אמין. תביא לי שם כמה מיליוני יהודים, בתוך הצריפים האלה, כמה זמן יחיו, כמה זמן יישארו. כמה שנים, הלך כולם, זו הייתה התוכנית שלו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? בחומה משית משתיהם. הוא באותו פורים, חגג. הנה, סוף סוף היהודים שנועי נפשי, הולכים לעבור מן העולם. חגג, שתה, השתכר, קיבל שבת צמוחי. פורים, מת סטלין. מת, פורים מת. התבטלה הגזרה, הקליפה הקשה הזאת היא נשתברה, נשתברה. אני פעם הייתי ברוסיה, שאלתי את הרב לזר, הרב של מוסקבה, אמרתי לו, תגיד לי, הסיפור הזה אמת? אמר לי, בטח, ידוע, הכל מתועד, הכל כתוב, אמרתי, איך אתם לא עושים חג? חג! חג! המן רוצה להשמיד כל היהודים, תלו אותו בפורים, הרגו, מת בפורים. איך אתם לא עושים חג? אומר לי, האמת היא שבאותה שנה שסטלין מת, אנחנו היינו ככה כל כך, עוד עדיין תחת הידיים של הקומוניסטים, לא יכולנו לחגוג. את פסח לא יכולנו לחגוג, לחגוג את הפורים חדש, איך נעשה? אבל אחרי שנפלה ממלכת רוסיה לפני 28 שנה, מי כבר יכול
זה כבר נשכח מאיתנו. אבל באמת, הוא אומר, כך היה צריך לעשות. פורים לא נגמר. הקדוש ברוך הוא לאט לאט מביא רוחות, את כל המלכות הרשעה האלה הוא מעביר מן הארץ. השנה, צריך לזכור, מפורים שעבר, עד פורים הזה, כמו שאומרים ראש השנה, מראש השנה שעבר, מיום הכיפורים, מיום פורים שעבר, עד יום פורים הזה, הרשעה של המן של איראן, חטפו מכה. הרשעה של, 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 של ונצואלה, שגם כן קומוניסטים, שונאי ישראל, חטפו מכה. צפון קוריאה, גם כן אנטישמי אחר, שונאי ישראל, רוצה להשמיד, להרוג ולאבד. הוא זה שסיפק את הכור הגרעיני לסוריה. גם הוא חטף מכה. מפורים שעבר עד פורים הזה, אפילו לא שמנו לב. כמה אמנים נטלו בעולם. כמה אמנים, כמה קליפה, כמה רוח הטומאה, הקדוש ברוך הוא יעביר אותם מן הארץ. כל מה שאני רוצה לומר בדברים האלה, שאנחנו בתהליך צמיחה. אנחנו בתהליך צמיחה. לפעמים לא שמים לב, אבל בתהליך צמיחה. ואני רוצה לספר לכם איזשהו סיפור על חכם ישועה. מעשה שהיה כך היה. לפני כמה שנים, אני זוכר את זה, כמו היום, עלה אולמרט לשלטון. והוא, זה היה אחרי הגירוש מגוש קטיף, הוא רצה לעשות אותו דבר ביהודה ושומרון. ורצה להתחיל בחווה של סקאלי, יד אילון מורה. והוא מתקשר אליי, אומר לי, תבוא, אנחנו עושים שם תפילה. זה היה יום חמישי בערב, אני זוכר, הגענו לשם, יש שם מניין, אני זוכר, היה לי ככה יום ככה מאוד עמוס, שיעורים פה, שיעורים שם, שיעורים בכל מקום. אפשר לקחת את זה. היו שיעורים פה, בקיצור, הגענו שם ב-12 בלילה, אז עשה שם חכם ישועה, תפילות, תיקונים, וזה, ובקיצור, זה היה יום חמישי, אני זוכר, התוכנית הייתה להרוס את החווה הזאת ביום ראשון. יום ראשון. יום ראשון, מה יקרה? מה יכול? ראש הממשלה אומר, כולם שרים למשמעתו, זה הייתה התוכנית שמה להרוס. ליום ראשון פרצה מלחמת לבנון השנייה, הכל התבטל. אני זוכר שבתחילת המלחמה הוא אמר, אנחנו ננצח בלבנון, ומתוך זה יהיה לנו כוח לבצע את ההתנתקות, ולגרש את היהודים מיהודה ושומרון, לבטל ברית אבות, לבטל את השבועה שהבטיח הקדוש ברוך הוא לרחל אמנו. איפה הוא? כבר מאז ישב בכלא כבר הרבה שנים. הקדוש ברוך הוא הפר עצתו וקלקל מחשבתו, והתפילה של חכם ישועה התקבלה. היה פשוט, אני זוכר את זה, היה פלא גדול. כי זה, זה למדנו. למדנו מה זה כוח של תפילה ממנו, מכל הצדיקים האחרים. ואת הכוח הזה צריך להצמיח. את הכוח הזה צריך לגדל, את הכוח הזה צריך להמשיך, את הכוח הזה צריך להיות פי שתיים בכל הילדים שלו, בכל התלמידים שלו, בכל השכנים שלו, בכל מי ששמע אותו, בכל מי שראה אותו. פי שתיים. פי שתיים, את הכוח המופלא הזה של אהבת ישראל, את הכוח המופלא הזה של הגבורה, את הכוח המופלא הזה של הצניעות, את הכוח המופלא הזה של התורה, את הכוח המופלא הזה של אהבת ארץ ישראל, את הכוח המופלא הזה של הפיקחות, של החוכמה, של כל העמידות האלה, את הכוח הזה צריך להמשיך, להצמיח. ואיך מצמיחים אותו? מתוך שמחה. אני רוצה לספר לכם איזה דבר. דיברנו על תקופת הבית השני. ליהודים הייתה אורה ושמחה ואסון ויקר.
אז יש שאלה, תמיד שואלים, מתי זה היה ליהודים מרב השמחה ושום ניכר? לפני שהם ניצחו את האויבים שלהם, או אחרי שהם ניצחו את האויבים שלהם? אנשים בטבע אומרים, ברור, אחרי שהם ניצחו, הייתה להם מרב השמחה ושום ניכר. אבל מי שקורא את הפסוקים במגילת אסתר, עוד שבועיים נקרא כולנו, מי שקורא את הפסוקים במגילת אסתר, נראה הפוך, שליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר, לפני שהם ניצחו את האויבים שלהם, לא אחרי. לפני שהם ניצחו אותם, שמחה, ושמחה היא צמיחה. מתוך זה צמח הכוח בתוכם, צמחה עוצמה בתוכם, הגיע עם המלחמה י"ג אדר, ניצחו את כל אויביהם. אז יש סיפור, קראתי אותו, אני פעם אחת קראתי אותו, ממש מבהיל אותי. היה יהודי אחד, קראו לו הרב טייכטל. הוא כתב ספר, נקרא אם הבנים שמחה. הוא היה בהונגריה, בתקופת השואה, בשנת תפשין דלת, שזה שיא השואה, הוא נתן דרשה בבודפסט, במרתף של בית כנסת. ואת הדרשה שלו הוא כתב. הוא נהרג השם יקום דמו, אבל הדרשה נשארה. מה כתוב בדרשה? הוא כותב שם ככה, הוא אומר להם, לא כותב, הוא אומר להם את הקהל של היהודים בבודפסט. שיא השואה. הוא היה כתוב, בתורה המילה שמחה מופיעה כמה פעמים, אבל המילה שמחה גדולה מופיעה בכל התנ"ך כולו כמדומני 9 פעמים. ופעם אחת בלבד מופיע בכל התנ"ך כולו המילה שמחה גדולה מאוד. איפה זה מופיע? מופיע בזמן שעלו היהודים בזמן בית שני, והם מגיעים ורואים את חולשתם ואת מספרם המועט ואת את השעבוד של מלכי פרס עליהם, אז בראש השנה הם בוכים. בוכים. ראש השנה בוכים. אומר להם נחמיה, מה אתם בוכים? אל תבכו, חדוות השם עם עוזכם, תשמחו, מצליח להפוך להם בראש השנה את הבכי לשמחה. שבועיים אחר כך, מגיע סוכות. הם מתאמצים ואוספים ולוקחים ו... וזה פעם היחידה בכל התנ"ך כולו שכתוב במילה שמחה גדולה מאוד. הם מגיעים באותו סוכות לשמחה גדולה מאוד. אומרת הגמרא, בכוח השמחה הזאת הם ביטלו יצר את העבודה זרה. בכוח השמחה גדולה מאוד הם הצליחו להחיש את יצר את העריות. בכוח השמחה הזאת הם בנו את הבית השני. שמחה גדולה מאוד. אומר להם הרב טייכטל, אם הם הצליחו להפיק מעצמם, להפוך את הבכי לשמחה גדולה מאוד, גם אנחנו צריכים להפוך את הצער ואת הבכי לשמחה גדולה מאוד. אז אם אתה אומר את זה בשנת תשע"ט בירושלים עיר הקודש, בבית של חכם ישוע, זה נשמע הכי טבעי ופשוט שבעולם, נכון? ברור. אבל לומר את זה באמצע השואה, לומר את זה בשנת תשע"ד, לומר את זה בבודפסט, זה לא יאומן כי יסופר, אבל זה מה שהוא אמר. ואולי בזכות זה, כולם קוראים לו אם הבנים שמחה. כי מתוך השמחה הזאת, קיבלנו אומץ, וקיבלנו גבורה, כמו רבי עקיבא בשעתו. וכמו שרבי עקיבא בשעתו, מתוך האומץ והשמחה והגבורה, הקים 24,000 תלמידים. ולא הלך, הקים 5 תלמידים, והלך. מכוח מה הוא עשה את זה? מכוח השמחה הגדולה. גם אנחנו צריכים לדעת, אנחנו צריכים כל דבר צער שיש להפוך אותו לשמחה. שמחה גדולה, שמחה גדולה מאוד. מכוח זה
הכל צומח. מכוח זה הכל פורח. מכוח זה הכל ממשיך. מכוח זה הכל נהיה פשתיים. מכוח זה הקדושה עולה. מכוח זה ישראל עושה חיל. מכוח זה אור בא לעולם. מכוח זה ראו גויים צדקך וכל מלאכים כבודך. מכוח זה יש ברכה גדולה. אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה. אלא מתוך שמחה של מצווה. כולנו זוכרים את החם ישועה. איך הוא היה עושה עם היד בכוח, נכון? זוכרים כולכם? זוכרות. אה? זוכרות. זוכרים, זוכרות כולכם. איך אפשר לזכוח? את העוצמה הזאת צריך להמשיך. את העוצמות האלה, כל הכורה, כל הכורך. שתדעו לחכם ישועה לא היה קל. לא היה קל. אני מספר, אני מבחוץ מספר. היסורים שהוא עבר בפציעה הקשה שלו, ואחר כך במשפטים, לא היה קל. לא היה קל, היה הרבה התמודדויות. אבל הוא לקח את זה לעוצמה ולגבורה ולאמונה ולבניין ולכוח ולעשייה ולהעמיד תלמידים הרבה. אנחנו צריכים להחליט פי שתיים ברוחך. פי שתיים ברוחך. כל אחד יגיד, החלש יאמר גיבור אני. אף אחד לא יגיד, אני חלש, אני לא יכול, אני, מה אתה רוצה? אני לא חכם ישועה, חכם ישועה צדיק, מי אני? החלש יאמר גיבור אני. כל אחד יאמר, אני אעשה את ההשתדלות שלי. אני אתאמץ את ההשתדלות שלי, אני אעשה. זה חובה מוטלת על כולנו. זה עבודה. זה עבודה לא קלה. זה להיות אכפת לאדם, צריך להיות אכפת לו מעם ישראל. אכפת לו מהתורה, אכפת לו מהקדושה, אכפת לו ממלכות ישראל, אכפת לו מהכל. אכפת ומסירות נפש והתאמצות. אכפת. זהו, אחיי ורעיי. את הדברים האלה, כי באמת אנחנו זכינו להיות בדור שיש צדיקים כאלה. זכינו להיות בדור הזה. ולומר לכם איזה משפט ששמעתי פעם כתוב, הגמרא אומרת שכשפעם אחת ישב הלל הזקן באיזו עלייה ו יצאה בת קול ואמרה, יש פה אחד שראוי שתשרה עליו שכינה כמו הלל הזקן, אלא שאין דורו זכאי לכך. נתנו כולם את עיניהם בהלל הזקן, אמרו, הכוונה עליו שהוא היה צריך להיות, תשרה עליו שכינה כמו שמואל הרמתי, ולא זכה, כי הדור לא ראוי. כך כתוב. אז הרב אבא עליו השלום היה אומר, אנחנו זכינו להיות בדור של הבבא סאלי, ושרתה עליו שכינה, נכון? זאת אומרת, הדור זכאי. הדור ההוא היה דור של חורבן, לא זכאי. נחרב הבית, אנחנו בדור של בניין. אנחנו זכינו להיות בדור שהרב היה אומר על הבבא סאלי, אנחנו אומרים על הרב אליהו, אנחנו עכשיו כולנו אומרים על חכם ישועה, אנחנו בדור שהיה חכם ישועה. בדור שהיו צדיקים גדולים כאלה. זאת אומרת, הדור זכאי. אם הדור זכאי, אז כל אחד יכול להיות. אחריו אליהו היה רגיל תמיד לומר, אם בבא סאלי יכול, כל אחד יכול. ככה רב היה אומר, אני שמעתי את זה ממנו הרבה פעמים. אם חכם ישועה יכול, כל אחד יכול. כל אחד, כל אחת, כל אחד וכל אחת יכול, ולא עוד אלא פי שניים. אנחנו מתפללים שבאמת כל מה שחכם ישועה התפלל עליו,
והיה מבקש ומתחנן ורוצה שיתקיים בדורנו. אני זוכר כל שנה היינו עושים בפורים התוועדות, תפילה, שהקדוש ברוך הוא יערה רוחו ממרום בשביל שנשים, גברים, לא ישרו רווקים, שיתחתנו, אז יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ימשיך חפצו ורצונו ויקיים בו צדיק עוזב, וקדוש ברוך הוא מקיים. הוא היה תמיד, אבא שהיה הולך להתפלל בכותל, היה תמיד להגש מחם ישועה שיבוא עם החצוצרות, לתקוע, לתקוע ולעורר, נזכרתם ונושעתם אויביכם, כדי שנזכר לפני השם ונבשע. אבא היה כל כך מחבב את חכם ישועה, מה זה כל כך מחבב? מחבב גם עכשיו. מחבב עכשיו, בטח, מחבב, וצריכים באמת את להחזיק במידה הזאת, להחזיק במדרגה הזאת. כי מה שהיה אז, צריך כעת להמשיך ביתר שאת. יהיה רצון שבאמת נזכה, כולנו, לראות את הדברים האלה צומחים ביתר שאת וביתר עוז. רב, אתה צריך לברך. אנחנו היינו רגילים פה, שחכם ישוע פה היום עד בחוץ, וכל מי שעובר, הוא היה לו את הסבלנות לברך. אז עכשיו אתה לא יכול לצאת מפה בלי לברך את כולנו, ואת כולם, וכל אחד כפי מעמדו וכפי צורכו. בלי זה אתה לא יכול ללכת. טוב. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לכל אחד כפי מעמדו, כפי צורכו, כפי בקשתו, כפי מה שהוא צריך, בכפל כפליים, גם אם הוא לא מבקש יקבל. יהיה לכם זיווגים טובים, יהיה לכם אור גדול, יהיה לכם מתיקות גדולה, יהיה לכם ברכה גדולה, יהיה לכם שמחה גדולה. אחרי שפעם חכם ישועה, היה אומר, אמר, אני זוכר ככה, אמר את זה עם עוצמה. הוא דיבר על זה שאדם תמיד צריך להתפלל, אז כתוב שהוא צריך לראות שכינה כנגדו. כשהוא מתפלל, הוא צריך גם כן לראות את עצמו כאילו הוא בקודש הקודשים. ואני זוכר שהוא דיבר על זה, יראה לי את זה כתוב, בשולחן ערוך, בטור, במשנה ברורה, ככה צריך להיות. טוב, אחרי שהוא אמר את זה, אני הלכתי להדפיס פתקים כאלה, ששם מצויר איך מכוונים את הכוונות האלה. והוא סיפר לי שפעם אחת הוא היה ברשב"י, והוא כיוון את הכוונה הזאת, והוא זכה לראות את שם י' כו' כמאיר וזוהר, באותיות מזהב. אז הוא אומר, כי זה אדם צריך באמת, זה דבר שהוא היה הצדיק מתאמץ עליו, שאדם צריך תמיד לראות את עצמו בכל תפילה, כאילו הוא נמצא בקודש הקודשים. הרב סבא מתפלל פה מול הסרטוט הזה שלנו. הנה. הנה, עם האותיות מזהב. זה דבר שכל אחד יכול. היום קוראים לזה דמיון מודרך. כל אחד יכול להתבונן ולראות כאילו שכינה כנגדו. לראות כל הזמן, לראות את את עצמו נכנס לעזרה, נכנס, עולה ב-15 מעלות, נכנס להיכל, מזבח הנחושת, עולה מדרגות, נכנס למזבח הקטורת,
אתה רואה את המנורה, רואה את השולחן, פרוכת, נכנס בין שני בדי, בין שני הפרוכות, עומד בין שני בדי הארון, וראיתי. ככה צריך לעשות, כל אחד, כל תפילה. כל תפילה. נתתי על זה כמה שיעורים, אחרי ששמעתי את זה מהחכם ישועה, נתתי על זה כמה שיעורים, הייתי בכל מקום, נסה לעורר על העניין הזה. זה לא פשוט, כי אדם בא לתפילה, בטבע, פותח סידור, קורא מה כתוב, אבל זה, אדם צריך, הכוח הדמיון של האדם, זה אלוקים ברא בתוכן את כוח הדמיון הזה. לא בשביל שאני, בשביל זה, בשביל הכוחות האלה, שאני אזכיר תמיד, אדמות צורה ליוצרה. אז מכוח זה, זה... מכוח ה... זה נקרא דמיון יוצר. אתה מדמה, כמו שאדם מדמה את עצמו כולי יצא ממצרים. אדם מדמה את שירת הים כאילו הוא נמצא על הים. אדם מדמה כאילו הוא נמצא במקדש, למרות שהוא לא כהן. כן? הוא מדמה. אז הוא מדמה את הדמיון הזה, מתוך זה, זה יוצר מקדש. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לראות גאולה שלמה עין בעין מתוך שמחה גדולה. גדולה מאוד. כן יהי רצון למען.